שלום לכולם, אחר הצהריים טובים, ברוכים הבאים אל רדיו החיים הטובים, אל התוכנית שלנו, שיחות בממד החמישי עם הכהן הגדול אדמה, מורה האנושות. אחר הצהריים טובים, נורקה. אהלן, איזה כיף לנו שחנוכה וחג האור וגשם וחורף ושפע של כל כך הרבה ניסים. איזה זכות זאת. נכון, אנחנו בחג החנוכה כל ערב מדליקים עם המשפחות שלנו את הנרות, את האור. בחג הזה יש לנו אור ושני נרות ושלושה נרות וארבעה, והאור הולך ומעצים ומעצים, וגם הרבה ניסים נפלאים מתרחשים בימים האלה ובכלל בתקופה הזאת. היום אנחנו נדבר מה זה נס, ואנחנו נדבר על התקופה בעצם אליה אנחנו נכנסים. לפני שבוע בדיוק היינו באחד מהימים המוארים של השנה, ב-22.12, ביחד עם 80 חברים מהקהילה ומקהילות אור נפלאות נוספות, ירדנו אל מצפה רמון. ושם במרכז המכתש, במנסרה, עשינו בעצם עבודת אור נפלאה עם עוד בני אור חברים שלנו בגופי אנוש, וגם חברים מעולמות רחוקים שהגיעו מכל היוניברס, במיוחד ליום הזה, להאיר באור עצום את סיום השנה. כן, זה היה חוויה כל כך מופלאה ונפלאה שעוד מהדהדת בהתרגשות בלב, כי פשוט היינו אור, והיינו אור כל כך חזק, וזה היה כזה כיף, שזה אושר, בעצם זה אושר נורא נורא גדול, והייתה שם עוצמה מופלאה ואחדות, בעיקר אחדות. כל האורות התמזגו ביחד לאור אחד גדול, לאבוקה ענקית, שרק הודיה. שוב, זה הרבה מעבר למילים, התרגום הזה הוא כל כך, לך תספר על האור הענק הזה שהיינו שם ביחד והארנו את הפלנטה ואף יותר. ממש משהו. ככה, עשינו שם תהליך באמת רציני, וכאשר אנחנו הדהדנו את האור הזה, ובאמת היינו אחד והיינו באחדות, הגיעו לתוך המעגל שלנו חברים, חבר צעירים, ערבים ישראלים ירושלים, נכנסו למעגל, אחזנו ביחד ידיים ושרנו שירים לשלום. והמעמד הזה היה פשוט מעמד אילאי ומרגש, לראות כיצד הניסים האלה מתגשמים, והם מתגשמים בכל רגע ורגע בחיים, כאשר אנחנו לומדים בגופים שלנו להכיל את האור ולעבוד עם האור הנפלא הזה. אור, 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 זה בעצם הנושא שלנו היום. ושאנחנו לוקחים את עצמנו במסעות לעיר האור טלוס, אנחנו מרגישים את גופי הקריסטל, גופי האור שלנו, ואנחנו לומדים כיצד בעצם לקחת את האור הנפלא מהמימדים הגבוהים ולהביא אותם לכאן, לאנושיות שלנו, ליצור את האחדות הזאת קודם כל בתוכנו, ליצור את האנושיות הזאת עם הקהילה שלנו, עם החברים, עם המשפחה. זה לא אומר ששיעורים לא עולים. השיעורים מגיעים, עולים ומאתגרים אותנו, אבל אז מתרחשים הניסים. כאשר אנחנו לומדים בתוך האור הזה להיות מאוזנים ולאזן את עצמנו בין האור לחשיכה, את הנקבי ואת הזכרי, את היש ואת האין, אז בעצם הניסים מתרחשים בחיים שלנו. ואז הכל הופך להיות איזה סוג מסוים של קסם והתרגשות, מכיוון שיש לנו המון כלים של אור, והם רק מתחזקים והם בעוצמה יותר ויותר גדולה. ויש אתגרים, אבל גם יש ניסים, ואז הכל זה מין חגיגה, זה פשוט חגיגה, כי יש בעיה ומיד יש פתרון, ואז אומרים תודה ועוד פעם, כמו זה הרפתקה נהדרת כזאת שקוראים לה החיים האלה. ומה זה הניסים האלה? אני רק רוצה לשתף ולספר, כי בתכלס ביום יום, למשל, אתמול התקשרה חברה ומספרת לי, הילד, קיבלתי החזר כספי ואני באה איתכם למסע להוואי. זאת אומרת שהדברים מגיעים בדיוק בזמן הנכון שאנחנו בתדר. מה זה בתדר? זה אומר כאשר אנחנו נמצאים בתוך האיזון שלנו ואנחנו מאמינים במשהו, זה קורה. זה יכול להגיע בתור אותו סכום מדויק של כסף שהיינו צריכים לקבל והגיע אלינו. זה יכול להיות בתור מקום של אנחנו מרגישים יש צורך לרפא את עצמנו, ואנחנו יודעים ומגיעים, מכירים את הכלים של הריפוי העצמי, והנה יש לנו את היכולת לרפא את עצמנו. וזה יכול להיות לכל דבר ודבר בחיים הגשמיים שלנו. אם אני רוצה לצאת למקום מסוים, לבוא ולהגיד לבוס שלי, אני היום הולך לאירוע משפחתי, הולך לטייל במקום מסוים, להיות במרכז שלי, ואז הבוס יגיד, אני מברך אותך, תצא לשלום, תהנה, הכל בסדר. רק שמחויבים להיות באמונה. אם יש לך ספקות, אז הכל עובד אחרת לגמרי, בשביל שזה יזרום באמת,
אז חייבים להיות באמונה ובהתמסרות. נכון מאוד. ויש לנו מספר כלים כדי באמת לדעת להביא את הנס הזה לחיים שלנו. לפני שנתיים בדיוק הגענו למצפה רמון, ומשם המשכנו אחרי יום של התארות אל הר קרקור, ושם קיבלנו את 10 הדיברות המחודשות לעידן הזה. וכך יצא הספר, 10 הדיברות המחודשות של לאנושות החדשה. ונמצא בכל חנויות הספרים על ידי הכהן הגדול אדמה, שהעביר לנו את אותם נקודות שדרכם אנחנו יכולים לקיים את הניסים בחיים שלנו. והניסים האלה והאור הזה והדיברות האלה הם בעצם מגיעות ממקום מאוד מאוד גבוה, ממקור של הבורא, אותו מקור שנקרא חוק האחד. אנחנו השנה בדיוק סיימנו בתקופה שהגדרנו בשם המפץ הגדול. שנת 2016 הייתה באמת תקופה של המון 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 שחרורים קרמטיים והמון המון סיומות, ובעצם אנחנו נמצאים בסיום של הקוסמוס שמגיע למחזור חדש. 2017 מביאה אותנו אל תקופת האחד, שנה חדשה נפתחת בפנינו על פי הלוח הנוצרי ועל פי הכוכבים של השמיים, ואנחנו נכנסים בעצם לסיומות של מעגלים והתחלה חדשה. חדשה, שבגלל שנוצר פתח נפלא הזה, לנו יש את היכולת לבחור מחדש. הרבה אנשים מסיימים שיעורים קרמטיים עם אנשים מסוימים, יכולים להודות להם ולשחרר אותם באהבה, להבין שאותו אדם היה מורה גדולה שלנו לתקופה מסוימת, ולשחרר באהבה ולהיות מוכן אל החדש שנכנס. השנה החדשה מביאה את חוק האחד. חוק האחד בעצם הוא אותו הגדרה שאנחנו קוראים לחוק האחד, אבל בעצם היא מאגנת בתוכה את כל אותם חוקים קוסמיים שאנחנו מכירים מאותם ימים עתיקים של יבשת למוריה, יבשת אטלנטיס, באותם ימים שהילכנו על פני האדמה בבית הספר למסתורין, והכל היה מאוד מאוד ברור, מאוד מאוד פתוח, קריסטל קליר. לא היה לנו תודעה שירדה, לא הייתה דחיסות החומר, לא היה מיסוך. היום אנחנו עדים לכך שהמיסוך עולה למעלה למעלה, ואין יותר גבולות ואין חוצצים, כפי שהרגשנו באותו מעמד שהיינו ב-22.12. לפני שבוע ביום חמישי במצפה רמון, וואו, באמת וואו. נכון, והחברים מספרים בקהילה, יותר ויותר חברים מספרים שבעצם ככל שהמיסוך עולה, אז יש להם את היכולת ליצור קשר עם המאסטרים הנעלים, יש את היכולת ליצור קשר עם כל מיני חברים שמגיעים מכל הקוסמוס הרחב, מגיעים במיוחד ומתחילים לתקשר. יש חברים שמציינים ומספרים שפתאום הם מרגישים קצרים בראש, או מרגישים פריחות בגוף, או מין קול שקורא להם ומתחיל לדבר איתם. אז המוח שלנו ברגע הראשון אומר, לא, זה לא קיים. אבל כן, זה קיים, זה נמצא, זה נוכח, זה בדיוק אותו מעמד שבו המיסוך עולה, ואין לנו יותר מסכים, אין חוצצים, הכל אחד. אבל על מנת לדעת ולאחוז את האור הזה, את האחדות, ולדעת לשחק על פי החוק הקוסמי, יש חוקים בקוסמוס, מה מותר, מה אני לא כל כך יכול לעשות, מה אני צריך ללמוד לעשות, איך אני בעצם לומד לשמור על התדרים האלה, על מנת שאנחנו נוכל באמת להבין וללמוד להפעיל את כל החושים ואת הרב הממדיות שלנו. אנחנו יכולים לספר שלמשל לפני שירדנו למצפה רמון, קיבלנו חוקים ותדרוך מאוד מאוד ברור, מה לעשות לפני שירדנו, את זוכרת נורקה? כן, לכל אחד יש פמליה של מדריכים, של מאסטרים, של מלאכים, והיה צורך שלא יהיו המונים, אבל שיהיו אנשים הכי נכונים והכי מדויקים, שיבואו עם הפמליות הכי נקיות שיכולות להיות. התבקשנו לא לאכול דברים מסוימים, פשוט לבוא הכי הכי תיאורים והכי הכי נכונים בשביל להכיל את אותה אנרגיה עוצמתית. כל אחד מהמקום, היו כאלה שלא אכלו בשר, היו כאלה שלא ישנו, כל אחד והגוף שלו, כל אחד והמחויבות לאותרה, לאותו אור עוצמתי שעבר דרכנו ועובר ברגע זה. אני מרגישה עדיין שלאן שאני לא הולכת, אני מביאה את האור הנפלא הזה שקיבלנו שם, אני מפזרת אותו כזה בשפע, כי יש שפע של אור חדש, נפלא, נוצץ, זוהר, שהוא אינסופי. נכון, על מנת באמת להכיל את האור הזה שאת מדברת, יש כללים מאוד מיוחדים גם בספר 10 הדיברות של אנושות החדשה, וגם בספרים של אורלי לואיס ג'ונס. היא מזכירה את אחד הדברים החשובים, שזה גם קודם כל תזונה נכונה, לא להמיס עלינו סוכרים ופחממות לבנות, לדעת לשתות הרבה מים על מנת שנוכל לצנר את האור הזה, כי בין התאים שלנו יש בעצם מים.
ואחד הדברים החשובים שאורליה מדברת עליו הוא לא לעשן. היא לא סתם מדברת על המקום שלא לעשן ולא להיות מסך עשן. אין דבר כזה סיגרות בריאות. כאשר אנחנו מעשנים או חברים מעשנים את הניקוטין, או כאשר מעשנים דברים אחרים, הם יוצרים בתוך אותה הילה קריסטלית יפהפייה אפשרות לכל מיני חורים אנרגטיים להיפתח, ואז יש את אותם טפילים אנרגטיים שיכולים להיכנס, והרבה פעמים הם משתלטים אל אותו הוויה של אותו בן אנוש. ולכן אנחנו צריכים להבין שאדם שמעשן הוא לא נקי, הוא לא יכול להיות צינור נקי, כי הוא מהווה את עצמו במסך הרפילי של עשן ושל כל מיני הוויות שנתפסות ונכנסות לתוכו. אני מאוד ממליצה להיכנס ולקרוא את החומרים שאורליה לואיז ג'ונס כתבה על הנושא בספרים שלה, וזה ספר נמצא... השני, זה בספר השני. מסרים מטלוס. כן. מסרים מטלוס בהוצאת אהבה. אתם מוזמנים לקרוא ולהעמיק, ובאמת להבין למה באמת מומלץ דווקא בזמן הזה לשחרר את אותם מקומות של אישון ניקוטין, של אכילת סוכרים, גם היא מדברת שם על שתייה של קפאין, ושל אכילה של בצקים לבנים, וכל אותם דברים שאותמים אותנו, אבל בהחלט היא מדגישה שם את הנושא של אישון, גם סיגריות וגם חשיש או דברים אחרים שהם בכלל לא מטיבים עם הדרך שלנו לצעוד בנתיב של הרוח, של הצמיחה ושל באמת נשימה ואחיזה של האור הנפלא הזה שאנחנו מדברים עליו. והאור הזה הוא בעצם קיים אצל הרבה אנשים נפלאים שאולי הם גם לא מדברים את שפת העידן החדש, אבל הם נקיים ותאורים בתוכם. אנשים שהם באמת הולכים מתוך האמונה ומתוך טוב האנוש ודרך ארץ קדמה לתורה, ורואים באמת את האחר, והכל הוא בעצם אחד ואנחנו אחד. היום בזמן שלנו אנחנו מבינים שאין הבדלים, ואנחנו יכולים לראות את כדור הארץ. אין הבדל בין גזעים, בין גבר לאישה, ואנחנו יכולים לראות שגם הדתות, הכל מתשתש. כן, הכל אחד. הכל אחד. כשאנחנו רואים את הילדים ואת הנשים בסוריה, אנחנו מרגישות חמלה אדירה, ואנחנו שולחים המון אהבה וריפוי אל אותם ילדים. נשמות שבעצם בחוזה נשמתי מסוים בחרו לעבור את מה שהם עוברים על מנת לעורר את תודעת החמלה, וכן, לשלוח את החמלה, ואיפה אנחנו האנושות בשביל באמת לתמוך באותם בני אנוש שנמצאים במצבים האלה בזמן הזה. אז העולם הגלובלי שלנו, בעצם אנחנו רואים שאיבד את אותם גבולות ומחיצות. האנושות היום נבחנת באנושיות שלה. באהבה, בחמלה, בנתינה, בתרומה, באמת רק דרך הלב, ממש כאן, דרך כאן. זה החיבור. זה החיבור. אז אנחנו היום בעצם יוצאים למסע, יוצאים למסע ומזמינים אתכם להיות איתנו, בעיר האור טלוס, אשר בממד החמישי, בהר השסטה. ואנחנו כבר שמחות לספר שקבוצה חדשה נפתחה למסע כבר בקיץ הקרוב, וזה הזמן להביע כוונה למי שמרגיש את הקריאה מהלב ולהצטרף אלינו למסע הקסום אל ההר שנמצא ממש מאחורינו, ולחבור אל משפחת למוריה, אל משפחת בני טלוס, להיות מאחד ולקבל את כל הכלים, את כל המתנות והאור הזה, ולהביא אותם בחזרה, להגשים אותם בחיים שלנו מהלכה למעשה. אז נצא לנו למסע? יאללה. הביתה. אז כל אחד יכול כבר לשבת במקום שנוח ונעים לו, במקום שקט ורגוע. לקחת נשימה עמוקה. ואנחנו כבר יכולים לראות את עצמנו בתוך מרכבות אישיות, שני משולשים אחד כנגד השני. המרכבות מתמלות באור לבן בוהק, ועולות למעלה למעלה, לוקחות אותנו אל מחוץ לחלל בו אנו נמצאים ויושבים. ואנחנו עולים למעלה למעלה, אל האטמוספירה, במהירות האור פונים מערבה אל מעבר ליבשות ואוקיינוסים, וכבר חוברים אל שרבול האור הצהוב, אשר ממגנט אותנו אל מעמקי הר השסטה שנמצא בצפון קליפורניה, ארצות הברית.
ועם המרכבות אנחנו יורדים למטה למטה, עמוק עמוק אל עיר האור טלוס, במימד החמישי. והמרכבות שלנו כולן ביחד נעצרות במתחם המרכבות. נפתחות ואנחנו יוצאים. ומתאספים כולנו יחד, והנה מדריך מעיר האור טלוס לברך אותנו לשלום. ומזמין אותנו לבוא, ואנחנו הולכים אחריו בשביל לבני קריסטל. והשביל הולך ומתפתל, הולך ומתפתל. ולוקח אותנו לבריכת מי קריסטל נוזלי טהור. וכל אחד ואחת מבצעים שלוש טבילות התארות. ברגע זה. ואנחנו יוצאים מהטבילות התארות. ולובשים חלוקים לבנים. גופי האור שלנו נוצצים יפהפיים כשלוש מטר, רחבים מהירים. ואנחנו מתאספים יחדיו ורואים את המדריכים מעיר האור טלוס, וממשיכים וצועדים אחריהם אל תוך העיר היפהפייה הקריסטלית, בתודעת הממד החמישי. עיר האור טלוס אשר שומרת את תודעת יבשת האם למוריה. ואנו נכנסים פנימה ומתגלה לפנינו רחבת קריסטל עצומה בגודלה ובמרכז ספירלה. וכל אחד מתחיל ללכת בתוך הספירלה, הולך והולך והיא מכניסה אותו עמוק פנימה. ואנו הולכים בתוך הספירלה שהיא לוקחת אותנו פנימה, וככל שאנו מעמיקים אפשר להרגיש את התדר שלנו מתחיל לרטוט בתוך הגופים שלנו, בגוף האור הקריסטלי, בגוף הפיזי. הגוף המנטלי נפתח ללא שום חסימה. גוף הרגש נקבל את פעימות ותדר אהבה והרקות שעוטפת אותנו ברגע זה. ניקח נשימה עמוקה ונמשיך לצעוד בספירלה. וככל שאנחנו צועדים בספירלה, אנחנו יכולים לראות כיפה שקופה שעוטפת אותנו, מעלינו סוגרת אותנו, והספירלה מוציאה אותנו, ועולה למעלה למעלה בשרבול אור שלוקח אותנו, אל הכוכבים אשר מעל הר השסטה. כוכבים נוצצים, נוצצים מכל הכיוונים, ואנו מתבוננים החוצה אל היוניברס הרחב האינסופי. והכוכבים נוצצים ממש מסביבנו, אורות נפלאים. ונמצאים איתנו בתוך הכיפה היפהפייה הזאת, המאסטרים של האחווה הלבנה. והם עוטפים אותנו באהבה וברכות.
כל אחד מאיתנו יכול לזמן את המאסטר, אשר מארגן את אחד מקרני הבריאה. תקראו וזמנו אותם. אל מוריה. לורד לנטו. הילריון. פולה ונציאני. סננדה. סן ג'רמיין. סרפיס ביי. זמנו אותם. וראו מי המאסטר שעומד מולכם ממש ברגע זה. ואותו מאסטר שולח את כף ידו ושולח קרן אור עם אותה קרן אלוהית אל הלב המקודש שלכם. נשמו עמוק אותה פנימה. עכשיו. כל הגופים מתמלאים באור עדין. קפסולות של אור ממלאות את הגופים שלנו באותו אור אשר אותו אנחנו מקבלים ברגע זה, והגופים מתארחים, נפתחים, וכל אחד ברגע זה הופך להיות אותה קרן אור יפהפייה. אנחנו אור אלוהים ברגע זה. והספירלה ממשיכה ומתעבה ומסתובבת. והאורות שאנחנו עולים למעלה למעלה. תראו את האור ואת כל יתר האורות של כל הנוכחים איתנו מתאחדים לאור אחד, בוהק, ענק. ויוצא מתוך הכיפה היפהפייה שלנו. וברגע זה מקיף את כל פלנט הארץ. אור עצום. אור הבריאה של אחדות, אהבה, שפע, הכלה, נתינה, קבלה, אהבה. תראו את כל הפלנטה מתמלאת באותם אורות נפלאים. וכל אחד יכול להשמיע את גוון הטון שיוצא מתוך ההוויה האלוהית הנפלאה שהוא מהדהד ברגע זה. בואו נוציא עכשיו להרמוניה מושלמת אחת. והאור שאנחנו מגיע לכל מקום. ואם יש לכם רצון, אפשר להפנות את קרני הבריאה, אחדות, אהבה, ריפוי, לאותם בני אנוש אשר זקוקים לקבל אותם ברגע זה. תראו איך אותם חברים, אחים, נשמות מקבלים את האור הזה אשר ליבם ייפתח, ירפא, וכן גופם הפיזי. ממש ברגע זה הפנו את אותם קרניים וזה קורה. אהבה. שילחו את האורות. אהבה. אהבה.
את אותם אחים למסע, כיצד ליבם נפתח. ראו אותם מקבלים את הריפוי שהם זקוקים לו. והאור הנפלא הזה מעניק לנו את היכולת לברוא את עצמנו מחדש. ממש ברגע זה בו אנו מסיימים את המחזור הקוסמי ומתחילים מחזור חדש את שנת 2017, שנת האחד, התחלה, התחדשות, אחדות. ואנחנו ברגע זה בוראים את עצמנו מחדש, את התודעה שלנו, את גופי האור שלנו, את הגופים הפיזיים, המנטליים, הרגשיים. התבוננו במסך הפנורמי שנפתח ממש מולכם וראו את עצמכם נבנים מחדש בגוף האנוש החדש שאנחנו בוראים ברגע זה. זה הגוף החדש איתו נהלך בשבע שנים הבאות, והוא נברא עכשיו. ומתוך הגוף אשר מקבל צעירות וחיוניות ובריאות ואת עוצמה ויכולת רב ממדית להגשמת האור בממדים שלנו, ראו עכשיו באותו מסך פנורמי את ההגשמה, הגשמת הייעוד הנשמתי אותו אנחנו מגשימים החל משנת האחד אשר נכנסת בתחום הלועזי בפלנטה הארץ, בגופים שלנו אנושיים בזמן הזה. וברגע זה ראו את בריאתכם והגשמה עלי האדמות. עכשיו. ומתוך האור הנפלא הזה שמתגלה אלינו, אנו רואים את השער אשר נפתח לפנינו, ואליו אנחנו יוצאים עוד היום, חדשים, מותמרים, רב-מימדיים. והנה נמצא איתנו הכהן הגדול אדמה, ויש לו מסר. ברוכים הבאים. מברך אני אתכם, הנני אדמה, הכהן הגדול מטלוס, רואה אני את מלוא הפוטנציאל הגשמי, אשר אותו אתם ברגע זה בראתם אהובים ואהובות. את אשר ראיתם, כן אתם מגשימים אכן מרגע זה. והפוטנציאל והדרך אשר בה אתם סוללים אל השבע שנים הבאות במחזור הקוסמי והאנושי שלכם הוא אשר קורה. אתם בעלי מפתחות הזהב, אתם בעלי מפתחות האור להגשים את חזונכם, את הווייתכם ואת האור שאתם ולהיות האחד. עליכם להבין כי זהו זמן בו הבחירה ניתנת. אין זמן עוד להרהר, אין זמן עוד לפקפק. זהו הזמן שלכם, בני האור אתם, להגשים את מלוא הייעוד שלכם עלי האדמות בפלנטה בזמן הזה. ועל כן אנו כאן, במרחב הקוסמי הרחב, אשר נושק אל תודעת האחדות האחד. ועליכם להבין כלגיון האור, אשר נקרא בימים אלו, הוא מקבל את הקריאה להביא את האור בהגשמה. הוא אותם בני אנוש אשר יהיו אכן טהורים במחשבתם, בליבם, בהגשמתם. הן עוד מקום לחוסר דיוק וחוסר אמת. זה הזמן בו אלו אשר עשו את עבודתם בנאמנות מתוך השליחות, הייעוד, ההגשמה, ההקשבה.
בעשור האחרון נכנסים הם אל השלב הבא של פלנט הארץ, אליו היא כבר מיועדת בזמן הזה. האם אתם מבינים זאת, יקרים? כי הפלנטה כבר נמצאת בשלב הבא, ואתם אלו בעלי היכולת לקחת חלק באותו אור אלוהי נפלא אשר מוכר לכם. הפלנטה משנה לא רק את העונות אשר ניתנות בה, בני האנוש נפתחים אל אור האלוהות ומשנים הם את יהודם, את חזונם, את כל אשר מוכר לכם. מקומות אשר היו מדבריות יהפכו להיות כסער פורה מחודש, מקומות אשר היו אדומים יתעוררו, ואתם תראו את השינוי המהותי המתרחש בפלנטה כבר בעשור הקרוב. האם אתם מעוניינים לקחת בכך חלק? אם כך, התמסרו אל תודעת חוק האחד אהובים. האם יש לכם שאלות? אני רציתי לשאול, מה הם בעצם החוקים הקוסמיים? הרי אתה מציע לנו כאן הצעה מופלאה ונפלאה, ובוודאי שאני רוצה, ועוד רבים אחרים כמוני רוצים להיות חלק מהיצירה הנהדרת הזאת. אבל יש פה חוקים, יש פה חוקים קוסמיים. האם אתה יכול להגיד לי מה הם? החוקים הקוסמיים, אשר מוענקים לאנושות מחדש את היכולת לעבור באותה שרשרת של שערי זהב. החוקים הקוסמיים אשר מכירים אתם אותם מאותם לימודים של הלהבות המקודשות אשר בהם אתם עוברים את שערי החניכה של האמונה, של האהבה ללא תנאי והחמלה, של ההתמסרות והמסירות, של האמת והיושרה והענווה. אותם חוקים עליהם דיברנו באותו ספר מקודש של עשרת הדיברות של האנושות החדשה. הר בני אנוש קוראים, נפעמים, ואינם מיישמים זאת באנושיות שלהם. ופה, בזמן הזה, מתבקשים אתם אהובים, ויכולים אתם לבחור להגשים זאת מחדש על ידי ההתמסרות שלכם. אין עוד זמן להיתולים, אין עוד זמן למשחקים. עליכם להבין כי אלו אשר יצעדו בתום ליבם באהבה אשר נמצאת בתוכם מתוך התמסרות ויושרה, יעברו הם בשערי האור הנפלאים, ואלו אשר לא, נאטמים הם ויכנסו הם לאותו מחזוריות של לופ וסיבוב בתוך עצמם, כאשר מאמינים הם בעולם האשליות אשר אותו הם יוצרים בעולמם. אינם הם מתקדמים לשום מקום, אלא במעגל אישי שלהם הם צועדים בו. וזה הזמן של הבחירה. התעוררו בני אנוש, מציעים אנו לכם את מפתחות האור לעיר האור טלוס. הייתה זו אורליה לואיס ג'ונס אשר העניקה אותם לאנושות. ויש אשר נפגשים עם האור הנפלא הזה וצועדים בדרך הזאת מתוך הענווה, האמת והאהבה. ויש אלו המאפתים את האור בתוכם ולומדים הם את האור למצוא, ואנו תומכים בהם על מנת שהאור יהיר מתוך אור קריסטלי נפלא. אנו איתכם אהובים. ביחרו את האור ואת האמת מתוך לבכם. אך על מנת להדהד את אותו אור, עליכם לקחת את אותה חיקיות קוסמית. אין אתם יכולים לבחור את האור, לנשום אותו, ולאחר כן להדליק סיגריה אשר מלאה בחומרים המזיקים ומאבטים את גופי האור שלכם, וכן את הגופים האנושיים, אותם חומרים רעילים אשר אותם גופים מייצרים אותם על מנת לשלוט באותה תודעה אנושית נמוכה. זה לא הולך יחדיו יותר, יקרים. אנו בעיר האור טלוס מקפידים על תזונה נאותה וטהורה. מדוע? שאלו עצמכם מדוע. תודעת הממד החמישי יש לה חוקיות על מנת לאחוז, להדהד, לתדר אותה. על מנת לעשות זאת יש לנו תזונה מדויקת את אותה מקדשי הקריסטל אשר מכירים אתם כאור חוקי הלהבות המקודשות, ועוד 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 אשר העברנו לכם. וזהו זמן הבחירה שלכם. האם יש לכם עוד שאלות?
איך אני יכולה לבחור את התדר שיתאים לי מתוך שלל התדרים הרבים שיש? כי יש כל כך הרבה. ובכל זאת, מהו התדר שהוא באמת שלי, שלי, כאילו שאני אזהה אותו ואדע אותו? נשמות אהובות ועתיקות אתן, אשר אין זה, הגלגול הראשון שלכם על פני הפלנטה, ועל כן משוחות אתם לאותה משפחות נשמה, אשר מהוות תדר אנרגטי מסוים. משפחות רבות אשר היו מאותם כוכבי הבריאה והגיעו להזרעה ראשונית על פני הפלנטה, הם אלו אשר מתעוררים אל אור האלוהים, ולהם היכולת להוריד ולקייל ולהכיל מחדש, ולהיות אותם מרפים גדולים ומורים על פני ה אדמה, ובורים אשר יודעים לעבוד אל מעבר למסכים, אך לא כל בני האנוש בעלי אותה הראייה ויכולות, ולא כל בני האנוש הם בעלי היכולת להתעורר ולעבור ולהבין את תורת חוק האחד, הקוסמוס והבריאה. יש אלו בני האנוש אשר תפקידם הוא אחר, עליכם להכיל ולקבל זאת. אלו אשר מתעוררים, לרוב הם אותם נשמות אשר בחרו להגיע ולברוא ולהזריע את הפלנטה ולהביא את תודעת אור האלוהות מאותם כוכבי בריאה בקוסמוס הרחוק ביותר אל הפלנטה ארץ. הם אלו אשר תודעתם מתעוררת מאז 1987 אשר ניתנה לבני האנוש את הזכות להתעורר אל תודעת הארץ, על האנוש הגבוהה ביותר שלהם, אלה מקור החיבור לנשמת העל. ועל כן, בני אנוש מתעוררים, אך יש אלו אשר התעוררו, ודפוסים ישנים של האנושיות, אשר הם סוחבים מאותם גלגולים רבים כאשר תודעתם נפלה, מתוך הישרדות ואגו אשר אוחז בתוכם, אינם מצליחים מהם לעשות ולשחרר ולבצע את אותה קפיצה קוונטית, אל ההור הטהור אשר מעניק ומגיע מאותם רקיעים שמימיים של האלוהות, והם אלו אשר מהלכים בלופים השונים שלהם בתוכם. כל אחד ואחת מגיע ומתעורר אל אותה תבנית בראשיתית איתה הוא הגיע. על כן יש תדרים שונים אשר מגיעים מכוכבים שונים מעבר לכוכב פלנט הארץ, ולכם להבין כי אותה משפחת היא בני ההור אחת, היא מתאחדת בזמן הזה. מגיעים מאותה קבוצות אשר מכירים אתם מכוכב בית אטלנטיס, למוריה, פליאדים, ונוס, סיריוס ועוד כוכבים נוספים אשר מכירים אתם ממצבור של כוכבים אחרים. והם מגיעים ומאירים ומתעוררים, אך כולם בני לוחמי לגיון האור אשר הגיעו מתוך תובנת הבריאה השמימית להגיע וליצור את תודעת האלוהים על פני הפלנט הארץ. האם יש עוד שאלות? לא, תודה. בני אנוש אהובים אתם אשר חגים על פני הפלנטה את ימי האור, חג ישוע הנוצרי כקריסמס, את אור בריאת יהודיה באור הנרות וסוד פח השמן המקודש אשר העניק את האור אל תוך אותם הוויה של יהודים, ואף את אותו עולמו של אותו נביא מוחמד אשר חיבר אחד את האלוהות אל אותם שבטים אשר היו במזרח התיכון, ותודעת האור היא אשר מקיפה את הפלנטה בזמן הזה ומאחדת את האנושות בחגים, באחדות המשפחה ופתחון הלבבות אל תודעת האהבה, החמלה והאחדות, ומברכים אנו ונוכחים אנו ואחד אנו איתכם מאותם מימדי אור גבוהים שישיים אל אותה תודעת האנושות הנמצאת ומתגלמת עליה אדמות בחומר המגולם בדחיסות המוכרת לכם בממד השלישי. מבורכים, מבורכים אתם, הנני אדמה. אנחנו מודים לאדמה, ומתוך כיפת הקריסטל אנחנו מתחילים לרדת לאט לאט עם הספירלה בעיר האור טלוס, ומשם אנחנו הולכים על שביל לבני קריסטל. כל אחד הולך לכלי שלו, למרכבה שלו,
לאור שלו שמהדהד לו מרחוק, נכנס למרכבה ומתחיל לעלות, הוא עולה מעלה מעלה גבוה, עם האור החדש, עם החוכמה והאהבה אינסופית, עולה ועולה, מעלה מעלה, גבוה גבוה, ומשלב מסוים מתחיל לרדת למזרח התיכון, לארץ ישראל, כל אחד לבית שלו. נושם, נשימה עמוקה, נשימת אור, נשימת נס, ניסים של חנוכה, עוצמה של שנה חדשה 2017, מתוך שחרור גדול והשתחררות גדולה ומופלאה, משרישים שורשים מכפות הרגליים עמוק עמוק לאדמה, כל אחד מהמקום שלו, בנוכחות מלאה, אומר, אני הנני, אני הנני. תודה. וואו. זה האור אותו חווינו. וואו, זה היה מאוד עוצמתי. מאוד, מאוד. ומאוד חגיגי. וזה באמת ימים של בחירה, וכל אחד מאיתנו זה הזמן שלו לשבת עם עצמו, לעשות את הבחירה באותם ימים שאנחנו מדליקים את הנר ומברכים, לראות את הוויז'ן שלנו לשנה החדשה שממש עוד כמה ימים נכנסת אלינו ושוטפת אותנו. ואנחנו כבר מזמינות את כולכם, ב-29 לחודש, ממש מחר, אנחנו מדליקים נר כל הקהילה ביחד, מי שרוצה מוזמן לבוא, פתוח לכולם. אנחנו מקיימים את הדלקת הנרות אצל אחות אהובה בשם אינה לב אור, ברחוב פרוג 38 תל אביב, יש חניה ליד. אתם מוזמנים לבוא להדליק איתנו נרות חנוכה, לקבל מסרים ולעשות עבודה של טקס התעלות אחרון לחודש דצמבר של 2016. כי הבא כבר יהיה ב-2017, התחלה חדשה. התחדשות. ואנחנו ממשיכים לקיים את כל הפעילויות שלנו, כל הפעילויות גם נמצאות באתר שלנו וגם בפייסבוק, מי שרוצה להיות חבר שלנו מוזמן, כל התכניות שאנחנו מקליטים פה ברדיו החיים הטובים נמצאים באתר שלנו, אתם יכולים לצפות בהם שוב ושוב ושוב, להרגיש את התדר, לעשות עבודה, כי אנחנו קהילה אחת שלמה. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו ולראות בדף של המטפלים והמרפאים, מהמטפלים הנפלאים שלנו של קהילת אלוס למוריה. זה הזמן לקבל עבודה ולעשות עבודה של שחרור, ואם צריך טיפול אנרגטי גם. נורקה היא אחת הטובות, אני כבר ממליצה עליה. ואנחנו נפגשים לעוד הרבה פעילויות. בקרוב מגיע חבר יקר שלנו, ישראל דוידויבסקו משסטה, והוא יגיע אלינו ויברך אותנו פה בעוד ימים נפלאים. ויש עוד מלא דברים, זאת אומרת, יש את מגדלור כל יום ראשון, אנחנו לומדים ביחד את כל הלהבות המקודשות, ויש לנו שם עוד כל מיני, לא זוכרת כרגע, אני עוד לא נחתתי. אתם מוזמנים כמובן לקרוא את הספר של עשרת הדיברות של האנושות החדשה, הוא נמצא בכל חנויות הספרים, ללכת, לרכוש, לקרוא, לסמן עם מרקר, זה חוברת עבודה תפעולית לקיים את חוק האחד. ולצאת מעבר למחיצות והחוצצים, כי אנחנו בעידן רב-מימדי, עידן של טלוס. רגע, גם על החינוך, לא אמרנו. ואנחנו כמובן ב-12 לראשון מקמים כנס חינוך הגדול בישראל ברמת אפעל. הפרטים בפייסבוק, אתם מוזמנים לבוא ולהשפיע ולהשמיע את הזעקה של הילדים החדשים. ואנחנו נברך אתכם בחג אורים שמח. יהיה חג של אור עם הרבה הרבה מתיקות והרבה ריבה. ולא רק שתהיו אור, גם תפיצו אותו. וביחד נהיה הפוקה גדולה של שלום ושל אהבה גדולה. אמן ואמן ואמן, וכך קורה. ורואי, המון תודה וחג שמח לרואי היקר שמחזיק פה את רדיו החיים הטובים ופותח דלת לכל כך המון חברים ועושה עבודה נפלאה. וחג שמח. וכן, החיים הם נפלאים והם כל כך טובים. והללויה. הללויה.